אנחנו מקשיבות ולא שופטות. את זוכרת ביום הזה שהייתי איתי בגן לפני הרבה שנים? אז רציתי לשחק עם חברה שלי, אז לא באמת שיחקתי. דיברתי איתה. עלייך. אז את זוכרת שאת ירדת עם טוי, הכלב שלך, לטיול? נכון. אז את יודעת, בסוף את היית בבית ספר ואני הלכתי לעשות איתו טיול, ואז כשאת שאלת למה לא עושים טוי טיול, אמא שלך לא אמרה, ואז אחרי זה את התבאסת, ואת יודעת שטוי לא עשה, הוא היה שעה בחוץ, ואחרי זה הלך הביתה, עשה קקי על הרצפה. יאללה, ספרי. אנחנו מקשיבות ולא שופטות. את זוכרת שאת באת אליי עם בל היום? כן. מה זה? ואז אחרי זה פרתי אותך. כן. ובל רצתה. אז אמרתי, לא בא לי להפר אותה בלב, כי אחרי זה היא תרצה כל דבר שיש לי, ותרדוף אחריי, ותגיד לי אני רוצה. בוא, נמדליק את זה. הנרות הללו מדליקי. נרות נכבה. הללו אני... די, נו, תתחילי. עכשיו אני. רגע, אתם יודעים שאני והיא שיחקנו פעם אחת בדמקה, ואז אני נפסלתי, כן, כי אני נתתי לה לנצח אותי, ואז כשאת ניצחת אותי, את אכלת אותי 12 פעמים, ואז אחרי זה את לא זזת את כל מה שהיה לך פה. ואז אחרי זה, כשאת הלכת לשירותים, אני החלפתי צד שאת היית, בהתחלה את היית לבנים, ועכשיו אני החלפתי לשחורים, ואת לא שמת לאיזה לב. אז אני ניצחת מלא פעמים, ואז ראית שם שחשבת שאני ניצחת, ואז אחרי זה, את לא באמת ניצחת. טוב, יאללה, אין הזמן, ביי. רגע, תראו מה יש לי. ביי.